אני הייתי מיכל סלע. אני הייתי סגית עוזרי. אני הייתי אסתר ברני. אני הייתי אסתר אהרונוביץ'. אני הייתי מרין חאג' יחיא. ב-2019 נרצחתי בידי מי שהיה בעלי. נרצחתי בידי ערן קישוני שהיה בן הזוג שלי במשך 4.5 חודשים. נורתי למוות בידי גיורא פרף פרי שהיה בן הזוג שלי במשך 10 שנים. נרצחתי בידי מי שהיה בעלי. מי שהיה בעלי 9 חודשים הרג אותי כשאני בהיריון. והיום, אחרי שאיבדתי את חיי, אני קוראת לך. הקשיבי בקולי. אם את בזוגיות או זוגיות לשעבר שיש בה פיקוח ושליטה על הקשרים החברתיים או הוצאות הכספיות שלך. אם את סובלת מתפרצויות זעם או איומים, שתיקות ממושכות או התעלמות. אם את דרוכה לפני מפגש איתו. והוא קנאי ואובססיבי כלפייך. אם את מפחדת מהתגובה שלו לפרדה ממך. ואת חיה בלחצים ובפחד בתוך הבית שלך, אל תחכי. שתפי אדם קרוב ומומחית אלימות במשפחה שתעזור לך בדיסקרטיות לקבל את החיים שלך בחזרה. הקשיבי לתחושות הבטן שלך. עשי זאת היום. הקשיבי בקולי. הקשיבי בקולי. הקשיבי בקולי. הקשיבי בקולי. הקשיבי בקולי. הקשיבי בקולך.